הורה אגדתי, הריקוד עם הראשון שחובר לפני 90 שנה בערך, משהו כזה, ב-1924. אנחנו על הקו רצים ארבעה צעדים, 1, 2, 3, 4, טוויסט, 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 1, 3, 4, טוויסט, 4 פעמים, חלק ב' של הריקוד. ריקוד מאוד מאוד קצר, אנחנו ברגל ימין מרימים ידיים על הכתפיים ונשענים על ימין, מניחים את שמאל שמאלה. אוקיי? אני אראה שוב. טם טרה טה טם, טה טרה טה טם טם, במקום צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. ומפה שמאלה ימינה, שמאלה סיכול, חזור ושתיים, צ'ה צ'ה בשמאל, על הקו ומיד שוברים חזרה. טם טרה טה טם, טם טרה טה טם טם. שמאלה ימינה, טוויסט טוויסט וסיכול, חזור ושתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. אני אראה את זה שוב. אחת, שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה. פתח עקב, צ'ה צ'ה צ'ה. טוויסט טוויסט, טוויסט בקפיצה וסיכול, חזרה שני צעדים, צ'ה צ'ה שמאל על הקו, ושוב שוברים לפה. בואו ננסה לעשות רק את זה עם קצב. החל ו... טם טרה טה טם, טם טרה טה טם טם, טיטה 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 טם, טיטה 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 טם, טם טרה טה טם, טיטה טיטה טם טם, שמאלה ימינה וסיכול, אחת ושתיים, טה טה טה, טינה נינה נינה, טינה נינה נינה נינה. זה כל הריקוד, ארבע פעמים.